השיחה הבאה שלנו תהיה עם האלוף במילואים יצחק בריק, אנחנו מכירים אותו, ראינו אותו הרבה, שותף בדעות כאלה ואחרות בעניין של המלחמה, וזה הזמן להגיד לו שלום, נכון? שלום, שלום. שלום אלוף בריק. שלום, שלום, ערב טוב. תודה שהגעת לכאן. אתה יודע, הדברים שאמרת לפני ה7 באוקטובר, היו הרבה מאוד אנשים שהרימו גבה, אמרו מה הוא רוצה, על מה הוא מדבר, בסופו של דבר הרבה מהתרחישים השחורים שלך התממשו. אתה מסתכל על המצב שאנחנו נמצאים בו היום, ואתה חושב שמה? שאנחנו מצב מאוד גרוע, ואגיד כמה משפטים. שאתם בודקים, אתם רואים שלא בעצם השגנו שום מטרה. את החמאס לא הכרענו, את החיזבאללה לא הכרענו, אמנם החלשנו, אבל ממש לא הכרענו. את החטופים לא שחררנו, ואת העקורים לא החזרנו. אבל לא רק שלא הכרענו, אנחנו גם לא עומדים להכריע, בגלל דרך הפעולה. ולא רק זה, לכל התהליך הזה יש משמעויות קשות מאוד למדינה עצמה. אבל אנחנו כל הזמן אומרים שכן הכרענו את החמאס. זהו בדיוק. אז אני אגיד לך לגבי החמאס, אבל לפני זה עוד מילה, הכלכלה מתרסקת, ההתייקרות והיוקר עולה, אני לא יודע כמה זמן הציבור יוכל לעמוד בזה, אנחנו מאבדים את העם, קיצוניות נוראית של ימין, שמאל, של דתיים, חילונים, ממש שנאה תאומית. אני אומר לכם שזה יכול להפוך למלחמת אזרחים, והצבא מוטש עדק. לצערי לא מספרים את זה משפיק לציבור, שהצבא כבר על טיפות הדלק האחרונות שלו. והעולם לא איתנו. זאת אומרת, שאת מסתכלת, את רואה גם כשיש לנו הצלחות, והיו הצלחות, הכיוון העיקרי הוא למטה. ולכן צריכים לקבל החלטות ולהבין מה קורה. עכשיו, מילה לגבי החמאס. חבר'ה, הרי 100 פעמים כבר אמרנו בדרך שהכרענו אותם, נכון? את היכולת הצבאית שלהם. לא רק שלא הכרענו אותם. הם היום חוזרים לעצמם באותו גודל. רק לאחרונה הם קלטו 4,000 צעירים. הם היום 25,000 חמאסניקים וג'יהאדיסטים מתחת לאדמה במאות קילומטרים. הם מקבלים את כל הסיוע ההומניטרי, כי הם שולטים בו לתוך המנהרות. אבל יותר חמור מזה, הם מקבלים אמצעי לחימה דרך סיני מתחת לציר פילדלפי, וכל המעשיות מסברים לציבור שזה חסום, זה קשקוש אחד גדול. דרך סיני אתה אומר? רגע, שנייה, דרך סיני הם מקבלים? דרך סיני, במנהרות, מתחת לציר פילדלפי, יש מאות מנהרות. מקומות שמצרים לא מצליחה לשלוט בהם? זה מה שאתה... מצרים לא רוצה לשלוט בהם. מצרים יש שם... כן. זה בעצם תעשיית כסף אדירה לכל מיני מושחתים במצרים, שחלקם הם פקידים בשלטון, מאוד מקורבים למקבלי ההחלטות, ומעולם לא חסמו את המנהרות. גם בשנת 2015 שהמצרים ניסו לחסום את המנהרות, שהם חשדו שהם מעבירים אמצעים לג'יהאדיסט, לא לדאעש, שנלחמו עם הבדואים, ואז הם שתפו את זה במי מלח וביוב, גם אז הם לא הצליחו לחסום את כל המנהרות. מעולם המנהרות האלה לא נחסמו. אני דרך אגב דיברתי עם ביבי. אז מה צריך לעשות? אז אני אגיד לך מה שוחחתי עם ביבי לפני שנה. כן. אמרתי לו, תשמע, אתה יכול לשבת על ציר פילדלפי כמה שאתה רוצה, לא תחסום את אמצעי הלחימה, ואם לא תחסום את זה, אתה לא יכול לנצח. אז לא צריך לשבת על ציר פילדלפי? אז היום, במצב הזה, אסור לשבת בציר פילדלפי. אני אגיד למה. אמרתי לביבי, אתה חייב לחפור תעלה, מכרם שלום ועד הים, בעומק של 70 מטר, כי המנהרות האלה 10, 30, 50 ו-70 מטר עומק, מאות. תעלה של 70 מטר עומק, רחבה 20 מטר, 14 קילומטר, ולהקים קיר בטון, לשמור עליו על מנת שלא יחצו. כל זה אנחנו נעשה. אנחנו צריכים לעשות, אבל הבעיה, אומר לי ביבי בריק, אתה יודע, זה פרויקט אדיר ממון, זה יזנבו בנו, כחמאס נמצא שם, וירגו לנו הרבה מאוד אנשים, פועלים צריכים לעשות את זה, אבל החמור ביותר אומר לי שהמצרים לא מוכנים, הם מאיימים לנתק את השלום. כלומר, אני לא יכול להקים על גבול מצרים, ואז אני אומר לו, למה שלא תעביר את זה ותבקש מהמצרים שיעשו את זה? הם לא מסכימים. אז מה אתה מציע? אני שואל אותו. אז הוא אומר, אני חושב שאנחנו נצטרך לעשות תעלה כזאת, כי זאת הדרך היחידה לעצור את ההברחות, בין רפיח לח'אן יונס. הוא אמר את זה לפני שנה, אתה רואה שמישהו עושה עם זה משהו? רגע, איזה עוד דברים נוספים? אתה אומר, מצד אחד, האמל"ח ממשיך לזרום, נכון. לתוך הרצועה, הם מצליחים לגייס עוד לוחמי חמאס. מה מדינת ישראל כן צריכה לעשות? וצה"ל נוכח שם כל הזמן. מדינת ישראל היום נמצאת במצב שהחטופים מתים במנהרות, ויש לנו... טוב, לא כולם אנחנו מקווים, כן? אני מקווה, אבל כל יום שעובר
מתים, אני לא אומר כולם מתו, אבל אנחנו כבר איבדנו המון בתקופה הזאת. ויש לנו חיילים שנהרגים כמעט כל יום, כשאין לנו יכולת להכריע. ואין לנו יכולת להכריע, משום שגם אין לנו מספיק כוחות לכבוש שטח ולהישאר בו. כשאתה לא נשאר בשטח ונמצא בו, ומטפל במנהרות מתחת, ועובר לפשיטות ויציאה ופשיטה, אי אפשר ככה לנצח. אז מה כן צריך לעשות? אז אני אגיד מה צריך. היום המלחמה הזאת איבדה את תכליתה. אין שום סיבה שנמשיך להיות שם, כאשר אנחנו לא יכולים לנצח אותם, כאשר כל יום מתים לנו חיילים, כאשר עוד חודשיים לא יהיו לנו גם חטופים, ואנחנו רק מתדרדרים. אז הפתרון הוא יציאה. זאת אומרת, מה יש לנו לחפש שם? הפתרון הוא יציאה. זה מה שאתה אומר. הפתרון עכשיו הוא יציאה, לעכשיו, לרגע הזה, כן. אבל יציאה שבעקבותיה יהיה הסכם, שבהסכם הזה, ודרך אגב, החמאס על זה מדבר כל הזמן, הוא יהיה מוכן לשחרר את כל החטופים ביציאה והסכם, אבל אז צה"ל ומדינת ישראל צריכה להכין את עצמה לאיומים הבאים שהם הולכים וגדלים, ולא להיות באותו מצב כמו שהיינו לפני עוטף עזה, שהתרעתי ולא עושה שום דבר. רגע, אני מנסה להבין מה אתה אומר. אתה אומר, אנחנו צריכים לצאת מתוך ידיעה שמתחמשים בתוך עזה, שחמאס הולך ומתחזק, ובעצם מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק להתכונן לעימות הבא? לא. להתכונן, קודם כל צבא שמסוגל להתקיף, להישאר בשטח שהוא כובש ולהכריע. אין לנו את היכולת הזאת, כי יש לנו צבא קטנטן עם חוסר יתירות. למה אנחנו מוצאים כן, לא, אבל כשאנחנו יוצאים מתוך עזה, איך אנחנו מגנים על עצמנו שלא יהיה עוד 7 באוקטובר? אנחנו צריכים להגדיל את הצבא בעוד 4 אוגדות. תראו, ב-20 שנה האחרונות הורדנו אלפי טנקים, 50% מהגדי ארטילריה, 6 אוגדות, אין לנו את הכוח. להגדיל ב4 אוגדות? להגדיל ב4 אוגדות. כשאין לנו מקור הגדלה, כן? יש לנו מקורות הגדלה. חבר'ה, קודם כל יש לנו 60,000 או 50,000 לוחמים שקיצצנו את היחידות שלהם. הם נמצאים בבית בגילאים שיכולים להילחם, ועוד 100 ומשהו לוגיסטיקה. יש כזאת אוגדה שמקימים עכשיו, אוגדה מזרחית. אומרים שמקימים אותה. לא, אני ראיתי אותם מתאמנים כבר. כן, אבל זה בכמויות הרבה יותר קטנות מה שצריך, וצריך עוד 4 אוגדות. אותם צריך לגייס. מדברים על חרדים? אני אגיד לכם את האמת, הייתי 10 שנים נציב קבילות חיילים, וראיתי איך הצבא מטפל בחרדים. אפשר לקלוט חרדים, אם הצבא ידע לקלוט אותם. לא מספיק לבקש חרדים, אבל כשהם באים, אז הבנות הם המפקדות שלהם, בנים חילונים מפקדים שלהם, לא בכל המקומות. תקים גדודים נטו חרדים, תן להם את הקשרות, תעשה בקרה ופיקוח. מה חרדים מפחדים? אני מדבר עם הרבנים היום, ואפשר לעשות את זה בשקט, בלי שום צעקות. הם אומרים, אנחנו לא רוצים שיבואו ויחזרו חילוניים. זה הסיפור העיקרי שלהם. זה שנפרדים לגבי חיזבאללה. איך אתה חושב שצריך להתנהל מול הצפון? גם חיזבאללה, אם אתם זוכרים שהרגנו את נסראללה, ובאמת הייתה הצלחה... לא שכחנו, זה בסדר. ופגענו להם בתחמושת ואמצעי לחימה, וכולם צעקו, אנחנו על סף ההכרעה של חיזבאללה. מזרח תיכון חדש, אנחנו מנצחים. ואני אמרתי אז, הם הוחלשו, אבל לא מוטטנו אותם, ורק שבוע אחרי זה הם מתחילים לעשות התשה פי 100 יותר חמורה מה שהיה בשנה זה היה, עכשיו יש הסכם. עכשיו, למה הגענו להסכם? משום שלא יכולנו להכריע אותם. ולמה לא יכולנו להכריע אותם? כי אין לנו יכולות להיכנס לעומק. כי הצבא קטנטן ואין מי שיחליף. אין לנו יכולות תמרון. אין לנו יכולות להישאר במקומות שכבשנו. אז ההסכם בסיטואציה הנוכחית זה הדבר הנכון? היה נכון במצב שנוצר, אבל אם היינו מוכנים יותר, היינו יכולים לעשות הרבה יותר, והסכמנו משום שראינו שאין יכולת הכרעה, והלכנו לתהליך שמעולם לא דיברו עליו. להוציא את כל כוחותינו מלבנון, אפילו לא לעשות מה שנקרא אזור חיץ, ולקוות שהכל יהיה בסדר. זאת אומרת, הסכמנו לדברים, לא בגלל שרצינו אותם, בגלל שלא הצלחנו להכריע אותם, וראינו מה זה עושה לעם ישראל. כל הצפון היה גועש עם 200 רקטות מדי יום. טוב, אדוני, אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה על... יכולנו כמובן